שלום כולם, כאן בועז פאייר, אני כאן עם תחזית אסטרולוגית שבועית לשבוע שבין העשירי לדצמבר ל-17 בדצמבר 2016. לא הייתי פה, הייתי קצת חולה. תודה על כל האיחולים שלכם, ואני מאוד התגעגעתי, אני יודע שגם אתם, כיף לחזור, כיף לחזור. ויש לנו שבוע כל כך מיוחד וחזק מבחינה אסטרולוגית, שלא קורה כל פעם ושחייבים לנצל אותו. לאורך השבוע האחרון אני מאמין שהרבה מאיתנו חשו... יותר את הפחדים, את החששות, לפעמים אפילו את השיתוק, את ההתלבטויות, האם לפרוץ קדימה, האם לשנות באמת, האם ללכת ולנסות להגשים את החלום שלנו. תראו, הזמן הקרוב, הימים הקרובים, הם ימים שבהם הכל צף ועולה למעלה. הכל צף ועולה למעלה מסיבה מסוימת, שאנחנו מבינים ככה יותר טוב מה עלינו לשנות. איך אנחנו צריכים לצעוד לאבא, והרבה חששות, הרבה פחדים מעורבים שם, הרבה חרדות, האם זה יצליח להתקיים, האם, האם אני אצליח, מה יקרה אם אני אחשל, מה יקרה אם אני אצליח? איך אנחנו נתמודד עם זה? וזה יכול לגרום לדחיינות, וזה יכול לגרום לחוסר פעולה, וזה יכול לגרום לשיתוק, ומה שאני רוצה להגיד לכם, זה לא, לא ולא. השבוע הזה אנחנו קובעים את איך שהחיים שלנו ייראו לאבא. השבוע הזה הוא שבוע שבו המעשים שלנו מאוד מאוד חשובים, ולכן, חשוב שנאמין, חשוב שלמרות הפחדים ולמרות החרדות ולמרות החששות, ניקח את עצמנו ונדחוף את עצמנו קדימה, נשים את הרגל על הגז ונעשה את הדרך הזאת קדימה באמונה. ונבין שגם במקרה הכי גרוע, גם אם ניחשל, גם אם זה לא יצא בדיוק כמו שדמיינו, גם אם זה יצא אחרת. כשאנחנו נביט אחורה על הזמן הזה, אנחנו נוכל להיות גאים בזה שאנחנו לקחנו את ההזדמנויות שעומדות בדרכנו. גאים בזה שאנחנו חתרנו לש... לשינוי חיובי. וזה יהיה משהו שיחזק אותנו בראייה אחורה, וייתן לנו אפילו כוח גדול יותר להבא, לעתיד. מבחינה אסטרולוגית, השמש בצמוד לשבתאי, בימים הקרובים, זה זמן שבו אנחנו חושבים הרבה על הצרכים של החיים. על החוקים שבתוכם אנחנו חיים, על המגבלות שאנחנו צריכים להסתגל אליהן ועל איך אנחנו משיתים בנייה יותר, אה, יותר יציבה או יותר ארוכת טווח וגדילה אחראית קדימה. זה תהליך של התבגרות ותהליך של בחינה. אנחנו מבינים מה בחיים שלנו צריך לעוף החוצה ומה צריך להישאר. הירח המלא בתאומים ב-14 לחודש. הוא זמן מאוד מאוד מיוחד, הוא זמן שקודם כל אל תופתעו אם המוח שלכם ירוץ לכל מיני כיוונים, אם אנרגיה ואינפורמציה יעבור מהכיוון הזה ופתאום מהשטח ההוא ולרגע אתם תהיו בעניין הזה ומיד תעברו לעניין ההוא. המוח שלנו עובד מאוד מהיר, האינפורמציה, הקליטה של אינפורמציה היא מאוד מאוד מהירה ורבה וזה חלק מהעניין של תאומים, שיש קצת פזרנות וצריך להביא את הדברים לפוקוס. אבל אותו ירח הוא במשולש ליופיטר, הוא במשושל לאורנוס, הוא במרובה לחירון, הוא במשולש למרס. הוא מקבל כל כך הרבה אנרגיה מכל מיני מקומות, שזה באמת זמן של אקטיבציה, זה זמן שבו אנחנו יכולים, שכל התזמורת השמימית הזאת מנגנת. ובתוך הקונצרט הגדול הזה, שהוא די רועש, אנחנו יכולים... לעלות על האוטוסטרדה שלנו מחדש. אנחנו יכולים לשים את הרכב שלנו במהלך רביעי קדימה. וחשוב, חשוב שנשתתף במרוץ הזה עכשיו, שנשתתף בו כי אנחנו חיים, כי אנחנו נושמים וכי... זאת האפשרות שלנו להגשים את החלומות שלנו, ואם אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, אז מתי כן? מתי כן? מרקורי עומד לקראת נסיגה, הוא כרגע נצמד לפלוטו. זה מה שזה אומר, זה קודם כל שאנחנו צריכים להתכונן, ואנחנו נדבר על זה גם בשבוע הבא, אנחנו צריכים להתכונן לתקופה הזאת של נסיגת מרקורי, שבה אנחנו רואים דברים, חושבים על דברים, מבינים דברים, מנתבים את החיים שלנו בצורה קצת הפוכה מהרגיל, אנחנו מקבלים פרספקטיבה נוספת, הרבה פעמים אנשים פוחדים מנסיגת מרקורי, חושבים שזה לא טוב, לא, זה לא שזה לא טוב, זה פשוט מאפשר לנו זווית ראייה שונה על הדברים, זווית ראייה שהרבה פעמים מעשירה אותנו ומגדילה את... רוחב היריעה שלנו, אבל כן, אנחנו חושבים אחרת, מנווטים את החיים שלנו אחרת בזמן הזה, ולכן ישנם גם שיבושים. לכן ישנם גם עיכובים. לכן ישנם גם שינויים. אבל הם לאו דווקא לרעה. אז אותו מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, נצמד לפלוטו והופך את כל התקשורת שלנו לטיפה יותר מבולבלת, טיפה יותר אינטנסיבית, טיפה הרבה יותר רגשית ודרמטית ואותנטית, ויהיה קשה לנו מאוד להסתיר דברים. או להיות קורקטים ופוליטיקלי קורקט, ולא להגיד את האמת בפנים לאנשים, אבל אנחנו צריכים לשים לב לאיך שאנחנו מוצאים דברים החוצה. וככה שהמילים שלנו יהיו עוצמתיות במובן החיובי של המילה. אז זהו פחות או יותר לשבוע הקרוב, אני רק אתן לכם אה, זמנים של אה, ירח שחור, אז ככה, קודם כל ב-12 ל-12, החל מ-6 בבוקר ועד בערך... רבע לשלוש אחר הצהריים יש ארח שחור, אני מזכיר ארח שחור זה לא זמן טוב להתחיל דברים חדשים, זה זמן יותר מינורי מבחינה אנרגטית, חוץ מזה אין איתו שום בעיה. ב-14 לחודש, מהשעה שמונה בבוקר ועד שתיים אחר הצהריים, וב-15 לחודש, מפחות או יותר רבע ל-12 בלילה עד, ח... עד שלוש ורבע יום למחרת ב-16 ל-12. אז אני מקווה שיהיה לנו שבוע מצוין. עשו את הצעידה הזאת קדימה, עשו אותה באמונה, לא תצטערו על זה. תודה שהקשבתם כאן בועז ספרלה וכמובן לקורסים באסטרולוגיה התפתחותית, שיעורים פרטיים וייעוצים, אני פה. תודה רבה ולהתראות.